פוליטיקה עכשיו, מבוכה לראש הממשלה נתניהו. חוק ישראל היום עבר בקריאה טרומית במליאה, כשרוב חברי הכנסת שהצביעו בעדו מגיעים משורות הקואליציה. נזכיר כי החוק קובע כי החינמון ישראל היום, הממומן על ידי מקורבו של נתניהו, המיליארדר שלדון אדלסון, לא יוכל להימסר יותר בחינם. הכתבה של צחי כהן. בנימין נתניהו לא מטריח את עצמו הרבה פעמים להצבעות במליאה. לראות אותו רץ כדי להספיק זה כבר בכלל אירוע היסטורי. וזאת התגובה שלו לתוצאות ההצבעה בקריאה טרומית על חוק ישראל היום. 43 בעד, 23 נגד, 9 נמנעים, 9 נוכחים. אני קובע כי הצעת החוק אושרה בקריאה טרומית ותועבר להכנתה לקריאה ראשונה. בין אם התגובה הזאת מכוונת ובין אם לאו, היא מצביעה לחשיבות שנתניהו נותן לעניין. חוק ישראל היום חשוב לנתניהו, אבל לא רק בגלל העיתון, אלא בגלל הקואליציה הרחבה שהתגבשה סביבו, באופוזיציה וגם בממשלה, ושכוונה כנגד האיש בנימין נתניהו. העיתון הזה איננו מבית ימינה, איננו פוזל שמאלה, איננו דורך במרכז. כל מהותו היא פולחן האישיות של המנהיג. במקום לשמש כחלב השמירה של הדמוקרטיה, הוא משמש כחלב התקיפה של נתניהו. מתרפס בפני אדוניו ונושך על פי פקודה כל מי שלא מיישר קו. לוויכוח על החוק יש כמה מישורים. תומכיו ישמחו לדבר על הפגיעה שהוא גורם לשוק העיתונות, על כך שהוא מוריד את מחיר המודעות כדי לפגוע באחרים. מתנגדיו רוצים להתמקד בדיון על חופש הביטוי. אדלסון, אחד האנשים העשירים בעולם, לא מוכר למפרסמים מודעות במחירי רצפה בגלל שהוא אוהב להפסיד כסף. או מתוך פילנטרופיה, הוא עושה זאת באופן ציני כדי למוטט את מתחריו, כדי למוטט את העיתונות הכתובה בישראל. בכל פעם שהוא מחלק עותק נוסף בחינם או מוכר מודעה במחיר מגוחך, הוא מפסיד כסף. אך בכל פעם שמהמר בקזינו מפסיד את מכנסיו, ישראל היום מרוויח בגדול. יש לי מחלוקת אידיאולוגית ברורה וידועה עם ראש הממשלה, וצודק איתן כבל, העיתון הזה יש לו קו מאוד ברור. אז מה, ידידי איתן כבל? אני אלחם עד טיפת דמי האחרונה, כדי שאתה תוכל להגיד את עמדתך, כדי שעיתון הארץ יוכל להגיד את עמדתו, וגם כדי שעיתון ישראל היום יוכל לומר את עמדתו. כי אני איש החירות ואתה איש השיעבוד. מה שיבוא היום לידי ביטוי בהצבעה שלכם חברי הכנסת, הוא מי אתם בכלל? אנשי הדמוקרטיה או אנשי הדיקטטורה? בארצות הברית יש עיתונים שתומכים ברפובליקנים כל הזמן, וכאלה שתומכים בדמוקרטים כל הזמן, וכאלה שהם באיפשהו באמצע, או לפעמים פה ולפעמים שם. גם לעיתון הארץ יש קו מערכתי מאוד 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 ברור. ואתה יודע כמה פעמים אני מרגיש שעיתון הארץ מייצג רק מחנה אחד? שטייניץ לא היה צריך להשיב בשם הממשלה. את זה היה צריך לעשות שר התקשורת, ארדן שבחול, או ששר התקשורת הוא כבר נתניהו. ראש הממשלה עצמו לא התאפק, וזרק במהלך הדיון מספר קריאות ביניים. דיברתי על הארץ, חברתי לימור לבנת. אסור להגיד בשם המפורש. הארץ זה בסדר. נתניהו ישב בדיון ליד ליברמן, האיש שדחה.